הזמן צם חם, כל הזמן מוכן, כל הזמן אדם, מאז ולעולם. כל הזמן צם חם, כל הזמן מוכן, כולם בשביל אחד ואחד בשביל כולם. כל הזמן צם חם, כל הזמן מוכן, כל הזמן אדם, מאז ולעולם. כל הזמן צם חם, כל הזמן מוכן, כולם בשביל אחד ואחד בשביל כולם. השיר הזה כנפיים של... רפי, שלום. שלום וברכה. מה שלומך? בסדר גמור. רפי, תספר לי קצת על עצמך. אוקיי, אני קיבלתי אירוע מוחי, שכבתי בבית חולים, אחרי שהשתחררתי מבית חולים, פינו אותי, הגעתי לשיקומון יד שרה, ובעזרת רות סגי, המורה לציור, התחלתי לצייר וגיליתי כישרון בעזרת רות והמשכתי לצייר ציורים יפים. מה עשית בעבר? הייתי נהג אגד 20 שנה. אז אין לך שום קשר לציור? לא, אין לי שום קשר לציור, לא ידעתי לצייר מעולם. רפי, אני עקבתי בחודש האחרון אחרי הציור המיוחד הזה שציירת, ואני הבנתי שהוא קצת שונה מיתר הציורים, כי אחרי הסיפור, הציור הזה יש סיפור. מה הסיפור? נכון, הבן שלי משרת בצנחנים, הוא שירת בצוק איתן ונפצע, ונפצע קשה, נפצע בפנים על ידי רסיס. פינו אותו לסורוקה, מסורוקה פינו אותו לעין כרם, להמשך פלסטיקה. אמנם יש לו היום צלקת, אבל הוא חזר ליחידה ומשרת כחייל רגיל ולוחם רגיל. ואז אתה החלטת להפתיע אותו. ואז אני החלטתי להפתיע אותו וציירתי לו את הציור של היחידה. זה הטאג יחידה שלו. נכון. ואת הציור הזה אתה מביא לו היום בהפתעה. בהפתעה, מאוד בהפתעה. רפי, סיפור מדהים. תודה. תודה רבה. תודה. ותמשיך כאן לצייר וליהנות. תודה. כל הזמן צנחן, כל הזמן מוכן, כל הזמן אדם, מאז ולעולם. כל הזמן צנחן, כל הזמן מוכן, כולם בשביל אחד ואחד, בשביל כולם.